המכילה רטינול. תסמכי על הדוקטור. דוקטור אור. תודה רבה לנעמה, סיימנו. ב-11 יסכם גיא זוהר את כל חדשות היום שהיה, ועכשיו תליה וסיוון כבר באולפן עושות חשבון בתחקיר הכלבת. ערב טוב לכם. ערב טוב לכם, ערב טוב סיוון. ערב טוב תליה. כלבת היא כנראה המחלה הכי מפחידה בעולם. מי שנחשף אליה ולא חוסן, צפוי לו מוות ודאי בייסורים. עד לפני כמה חודשים נדמה היה כי בישראל אין בעיה של כלבת, אבל בחודשים האחרונים התמונה השתנתה מהקצה לקצה, ויש חשש להתפרצות של מגפה. כמעט מדי יום מדווחים מקרים בהם חיות בר, בעיקר תנים, תקפו בעלי חיים ואנשים. עם התרבות הדיווחים ממשיכה ומתבררת אוזלת היד של המערכת, והכלבת שהחלה בצפון זולגת אל המרכז. הערב ננסה להבין מי אחראי למחדל שהביא לשובה הלא מבורך של הכלבת אל חיינו. הוא היה מאוד מפחיד, עם רצח בעיניים, זינק לי על הרגל ונשך אותי. מכת הכלבת התפרצה ועוד ועוד אנשים נפגעים. ככה את מסתובבת עם נשק עלייך? אתה לא יודע מה חולה, מה לא חולה. המוות הוא ביסורים נוראים, עניין של זמן עד שזה יפגע גם בבני אדם. האם אפשר היה למנוע אותה? התנהלות כושלת של פעם אחר פעם, בהיערכות. חיסנו כנגד המחלה. אבל פחות, חיסנתם פחות. למה לא טיפלו בבעיה עוד קודם? שאלה שלא תמיד יש לי את כל התשובות לתת. איננו יכולים כמשרד החקלאות פתוח הכפר לממן חיסון של חיות בר. האם המדינה ממשיכה להתעלם? שום שיתוף פעולה בין הגורמים שצריכים להילחם בכלבת. מדוע תנים מוכי כלבת מסתובבים בקרבנו? רק במשק שלי, 3 מקרים. והאם המחלה תגיע גם ללב הערים? זה ממש ספארי באמצע תל אביב. אני לא מחכה שיתפרץ גם כאן. אני חושבת שצריך למגר את התופעה לפני שהיא מתחילה, לא כשהיא מתפרצת. הנה תן, הנה, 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 הנה. הנה, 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 תן. כשזה יגיע לפה עם כמות התנים שאנחנו רואים, זה יתפשט פה כמו אש בשדה קוצים. עושות חשבון, אנחנו כאן, מתחילות. התפרצות מחלת הכלבת לא הייתה אמורה להיות סיבה לתחקיר עיתונאי. מדובר במחלה קשה, חשוכת מרפא, שמדינת ישראל כבר יכלה לה בעבר, ובאמצעות טיפול מערכתי נכון לאורך שנים גם מגרה אותה. אבל מסתבר שמה שקשה לתקן, קל מאוד להרוס. בחודשים האחרונים חזרה הכלבת לחיינו ולכותרות הראשיות, אז הערב נראה איך אוסף של החלטות שגויות, היסוסים וחוסר החלטיות גרמו למציאות שעלולה לסכן חיי אדם, בשום שלב אנחנו לא טוענות שהפתרון מצוי בהשמדת אוכלוסיית התנים או חיות הבר. אבל את הכלבת ניתן לפתור בדרכים אחרות. מחדל הכלבת, תחקיר אסיה לבטוב. הם יגידו לכם שהירדנים אשמים, שזה בגלל החקלאים, אפילו יאשימו את בעלי החיים. אבל את התחקיר שתראו כאן הערב, שר החקלאות ואנשי משרדו פשוט לא ירצו שתראו. אם תפרוץ חס וחלילה מחלת הכלבת, מי שישא בתוצאות הכספיות של העניין יהיה משרד האוצר. משרד החקלאות פשוט לא מעניין אותו הדבר הזה. הערב נחשוף שורה של מחדלים הנוגעים לבריאות של כולנו. בבית חולים העמק, באזור הכי מוכה כלבת, אין חיסונים? אין חיסונים. מההתנהלות התמועה של חלק ממשרדי הממשלה, למניעת התפרצות הכלבת. כמות התנים שמסתובבים היא אדירה. אנחנו בשנת 2018. מי היה מאמין שמדינת ישראל לא תצליח להתמודד עם התפרצות מחלת הכלבת? ועד לטיפול הכושל של המדינה במחלה שכל מי שחלה בה ולא חוסן, ימות. הווירוס הזה, מה שהוא עושה, הוא משמיד, פשוט מפורר את המוח. המוות הוא ביסורים נוראים. המרחק בין מצב שבקר חולה בכלבת לבין בן אדם שימות פה מכלבת הוא כזה קטן. הסיפור הזה חשף אותנו לעדויות מטרידות ולמחדלי מערכת, מחדלים שהפתיעו אפילו אותנו. מי קימבן לדחוף עוד פיתיון? אני קראתי יותר מפעם אחת להקים ועדת חקירה ממלכתית, לא פחות מזה. אז מי מסכן את החיים של כולנו, והאם מחלת הכלבת בדרך להתפשט לכל רחבי הארץ? בשנים האחרונות משהו בטבע שסביבנו השתנה. האיזון האקולוגי הופר. מהגליל ועד הנגב מתרבים התנים לצד חיות בר נוספות בקצב אדיר. תחילה ניתן היה להבחין בהם בשולי הערים, בפארקים העירוניים, וכעת הם זולגים גם לתוך מרכזי הערים. תל אביב, ירושלים, חיפה, הם בכל מקום. אפילו בלב שכונות מגורים. לא רק שהיללות המאיימות שלהם נשמעות למרחקים, הם כבר לא מפחדים להתקרב. הנה, תראה איך התן פה יושב על השביל. זה ממש ספארי באמצע תל אביב, אני לא יודע. הוא מתקרב אלינו, הוא לא חושש בכלל. הם מסתובבים בחצרות של הבתים באופן חופשי. בכל האזור, לא רק פה במקום שאנחנו נמצאים, זה בכל אזור המרכז, זה קורה ברוב הארץ עכשיו. בקצה השני של הפארק, שיכון ותיקים ברמת גן.
קרן גרה כאן כבר 40 שנה, ולאחרונה נכפה להדוק איום עם שכנים חדשים. נלך לפארק? לא, אין שהוא צריך ללכת לפארק. מה זאת אומרת? הם באים לפה, ממש לא צריך ללכת לפארק. הם באים לפה לבניינים? ממש ממש לפה. הם מתקבצים פה, ובדשא בצד השני, וכן. אבל זה אזור מאוכלס, זה אזור שכולו בנוי. מאוכלס בעיקר בתנים. הם לא מפחדים מבני אדם? הם ממש לא מפחדים. הם לא, הם מסתובבים פה חופשי כמו חתולים. הנה טן, הנה, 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 הנה. הנה, הנה, הנה טן. הוא ממש אבל עלינו. רגע, הוא יבוא אלינו? פה לשמחתנו עוד אין את המחלה, אבל טנים האלה בשביל לדבק בכלבת מספיק טן אחד שמגיע מהצפון, עובר את הדרך, מעביר את זה לטן שני במהלך הדרך, ובמירות שליחים מהיר יחסית, זה מירות של יום, יומיים, שלושה גג, זה יכול להגיע לפה. כשזה יגיע לפה, עם כמות הטנים שאנחנו רואים, זה יתפשט פה כמו אש בשדה קוצים. כאן ברמת גן עוד אין דיווחים על חולי כלבת שנמצאו. נכון, אבל את יודעת, גם לפני שמצאו חולי כלבת בצפון עוד לא היו. את מפחדת להיות המקרה הראשון. לא, אני באופן אישי, השכונה בכלל. כן, יש פה ילדים, יש פה גינת ילדים של ילדים שזוחלים ומסתובבים. אני לא מחכה שיתפרץ גם כאן. אני חושבת שצריך למגר את התופעה לפני שהיא מתחילה, לא כשהיא מתפרצת. כשתפגשו טן ברחוב, תטעו לחשוב שאולי מדובר בכלב, אך למעשה מדובר בחיית בר שעלולה להיות מסוכנת. פשוט לא מזיזים לו. בהתפרצות הגדולה של הכלבת, לתנים שהתרבו בכמויות מסיביות, יש תפקיד ראשי בהתפשטות המחלה. תחשבי שהטן הזה שהיה פה לידינו עכשיו, היינו פוגשים אותו במקום במרכז תל אביב, היינו פוגשים אותו באזור הגלבוע. והיה סיכוי שזה טן נגוע. תחשבי על ילד שרואה טן כזה בעיניים, אומר, הוא הולך לתקוף אותי או הולך להמשיך הלאה, זה טן חמוד או טן האחרון שאני רואה בחיי. תחשבי על הפחד הזה שעובר לאנשים. זה סוג של טרור הדבר, זה דבר ממש מסוכן. הילד הזה והמשפחה שלו צריכים לדעת שהמדינה דואגת להם, שאין מצב שיהיה טנים נגועים בכלבת לידם. זה לא המצב כרגע. כבר חודשים שתושבי בית שאן מתמודדים עם מכת תקיפות של תנים. עשרות מקרי תקיפה בהם ילדים. כמעט בכל יום מותקף אדם, בכל יום כמעט אסון. בצפון נמשכת מכת תקיפות התנים. כלומר שכלבת היא כמובן מחלה סופנית. תקף אותי מחוץ לצימר. אם נכנסים לבתים, תוקפים ילדים, תוקפים בוגרים. באוקטובר 2017 חזרה אלינו מחלת הכלבת. אנחנו מדווחים על שלושה אירועים שונים של נשק כלב תנים וחיות בר. אלא שהפעם מדובר בהתפרצות חסרת תקדים שלא נראתה מאז תקופת המנדט. בארבעת החודשים האחרונים יותר מ-80 מקרים שנתגלו. עלייה של פי 12 בהשוואה לממוצע הארצי השנתי. וברוב רובם של המקרים התגלתה המחלה בתנים. הכלבת היא מחלה חשוכת מרפא שיכולה לעבור בין כל היונקים בטבע. חיה שנושאת את הנגיף מעבירה אותו באמצעות נשיכה או שריטה. החיה מוכת כלבת הופכת לתוקפנית ביותר. מי שלא מטופל באופן מיידי לאחר ההידבקות, מערכת העצבים שלו נפגעת, ומכאן המוות ודאי. עניין של זמן עד שזה יפגע גם בבני אדם. וצריך מזל שזה לא יקרה, אני מקווה שהמזל הזה ימשיך לשחק לנו. הווירוס הזה, מה שהוא עושה, הוא משמיד. פשוט מפורר את המוח. המוות הוא בייסורים נוראים. כרגע זה בתנים שלא מדברים, אבל אנחנו יודעים איך הם מרגישים בימים האחרונים שלהם, לפני המוות, כשהם גוססים. זה היום ונורא. היום, כמה חודשים לאחר ההתפרצות, נושא הכלבת ירד מסדר היום. אבל אם חשבתם שהמגפה מאחורינו, תחשבו שוב. גם עכשיו, כבר בשנת 2018, יש לנו מה שבדרך כלל היה לנו בשנה שלמה. אז המגפה ממשיכה? ממשיכה ללא ספק. בסמוך להתפרצות המחלה נכנס דוקטור שלמה גרזי לתפקיד וטרינר ראשי זמני בשירותים הווטרינריים של משרד החקלאות, הגוף שאחראי על טיפול ומניעת מחלת הכלבת. למה יש התפרצות של כלבת? איך הגענו למצב הזה? אז ההתפרצות של הכלבת מגיעה אלינו מהשכנים שלנו. המדינות שלידינו לא מטפלות במחלה כמונו. מטפלות או לא מטפלות, הבעיה קיימת והיא כאן בישראל. לפי נתונים שפרסם משרד החקלאות עצמו, אין נסיגה של כלבת, ואם תדירות מציאת כלבת תימשך כך, הרי ששנת 2018 צפויה לשבור גם את השיא של השנה שעברה. מה שקרה זה שבעצם יש עלייה במקרים של מקרי הכלבת בשנת 2017, סוף 2017, ואנחנו ממשיכים אותו קצת עכשיו, בתחילת שנת 2018. זה יותר ממה שיש לאורך שנה שלמה בשנים קודמות? לא, זה המשך של הגל שיש שנה שעברה. צריך לראות מאיפה סופרים ומה סופרים. אפשר לספור חודש ולהגיד שיש עלייה של 400%, אבל זה מניפולציה של מספרים. אפשר לעשות כל מיני דברים באירועים, וצריך לראות איך מסתכלים על התמונה. החל מאוקטובר האחרון ועד סוף השנה התגלו 54 מקרי כלבת ובסך הכל 74 מקרים בכל שנת 2017.
אבל בניגוד למה שאומרים לנו במשרד החקלאות, גם השנה הכלבת ממשיכה להתפשט ואף מדרימה לכיוון מרכז הארץ, כאשר אחד המקרים האחרונים דווח דרומית לחדרה. במקרה למקרה אנחנו רואים את הנקודות האדומות ככה ממלאות את הלוח ומתקרבות לאזורים נוספים. גם בעמק חפר התגלה מקרה. נכון. אז הנקודות הולכות על המפה ומצטופפות. וככל שהמדינה לא תבין שמדובר במצב חירום ולא תפעל כמו במצב חירום, הנקודות האלו ילכו וידרימו, ילכו ויתמרכזו ויגיעו למרכז הארץ והוו סכנה לא רק לאזרחים בפריפריה, אלא גם לתושבי המדינה כולה. הכלבת משתוללת, אבל אתה שקט. לא, אני לא שקט, למרות שזה, אני מדבר בשקט וברוגע. אני לא שקט, אנחנו פועלים, אנחנו מגיבים, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו צריכים מבחינה מקצועית, ולא בגלל שמישהו צועק גוואלד, אנחנו פועלים. אלא שכאשר יוצאים ממשרד החקלאות ויורדים לשטח, הדברים נראים אחרת. הלו. שלום, יובל. קשרתי לך לראות אם יש לך תשובה בשבילי. לגבי הכלב, תשמור שלא יהיה משוחרר. לגבי הנושא הזה מבחינת הכלבת, שלא יחטוף ביס ממשהו. בימי שגרה, יובל אזולאי הוא פקח סביבתי במועצת מגידו. אבל עכשיו, הכלבת תופסת לו את כל הלוז. איך הכלבת שינתה את התפקיד שלך עכשיו? בעבר עסקתי רק 20% בנושא הווטרינריה במועצה, וזה עזרה לווטרינר הרשותי בעבודתו כאן. והיום? הכלבת תופסת 130-150% מהמשרה, טלפונים בשעות לא שגרתיות, כולל כלבים שמתים היום בבתים, אנשים מאוד מאוד חוששים שזה היה מכלבת. באמת? כן, כל חיה שאנחנו לוקחים, אנחנו מורידים אותה לבדיקה, על מנת לשלול את נושא הכלבת. רגע, הוא מטייל פה עם הכלבה שלו חופשי, שנייה, אני אשאל אותו. שלום, אני רואה אותך מסתובב עם הכלב שלך בשדות. כן. לא מפחד, כלבת, עניינים, תנים. כן, כלבת, לא כלבת, אני בחוץ, ואם צריך, נעניס תתן. אין מה לעשות. כן, אתה בא, מה, אתה לא רואה אותך עם מקל או עם... יש לי אקדח. אה, יש לך אקדח? אז אתה באמת דרוך לסיפור הזה. כן, ברור. היום התחושה היא לא רק שאין על מי לסמוך, שאתה סומך על עצמך, כשאת מטיילת היום בשבילי הצפון, יש הרבה שבילי הליכה, אני גרה בעמק המעיינות, אחד האזורים היפים, את נחשפת לתופעה חדשה של אנשים שהולכים עם מקלות ועם מלות, וזו תופעה שהיא לא נעימה. אזור הצפון הפך למערב פרוע של ממש. גם דפנה צמודה לרובה שלה מאז התפרצות הכלבת. ככה את מסתובבת עם נשק עלייך? כן, בשביל להיות בכוננות. כוננות ממה? נגד התנים. בדיוק עכשיו השתמשנו בו, יריתי בתן, חשש לכלבת, שי הווטרינר של המועצה בא לאסוף אותו. את יוצאת לשדה ופוחדת שהתנים יתקפו אותך? כן, אם אני לבד בשטח, כן. אני כל הזמן עם הנשק. ראית שינוי בכמות התנים? בטח. יש פה כמות אדירה, אתה שומע, אתה רואה, אתה לא יודע מה חולה, מה לא חולה. את ממש מפחדת שהם יתנפלו עליך? כן. מה יש לי לעשות? לפני הנשק לא היה לי מה לעשות נגדם. ולדפנה יש סיבה טובה לפחד. לפני כחודשיים, בלב הקיבוץ, היא וכלבתה הותקפו על ידי תן תוקפני במיוחד. אני עומדת על שולחן קקל, ומתחילה לעכשיו, מה אני עושה? איפה אנחנו מסתתרים? איפה... ובדיוק גם הנשק לא היה עליי. ואתה חושב כאילו מה לעשות, איפה לנעול את עצמי, וכאילו מה, לאן ללכת. למרבה המזל, דפנה יצאה ללא פגע, אבל הכלבה שלה נפצעה. מזל שהיא הייתה איתי, כי הצילה אותי, אחרת הוא היה תוקף אותי. הכלבה נשלחה להסגר של 45 ימים מחשש שנדבקה בכלב. זה לא נורא מפחיד שהתנים נכנסים לתוך הקיבוץ? כן, זה מאוד מלחיץ. זה חיים לא חיים. אתה יוצא ואתה לא מרגיש בטוח. תגידי, ואנשים בקיבוץ הם דואגים? מי שיגיע לקיבוץ, ילד ינשך. הכי גרוע ילד. סיגלית אמיר מרמת השופט מעולם לא הרגישה מאוימת על ידי חיות הבר שבאזור עד להתפרצות הכלבת. אז היא הותקפה על ידי תן חולה בפתח ביתה שבקיבוץ. אפילו הכלב שלה לא הצליח להרתיע אותו. איפה הוא נשך אותך? פה, ברגל. אוי. זה כבר נראה במצב טוב. הוא היה מאוד מפחיד. מאוד, עם רצח בעיניים. תחילה סיגלית נאבקה בתן וניסתה להבריח אותו באמצעות צינור. אך ברגע שהסתובבה, הוא התנפל עליה שוב ונשך אותה ברגלה. ואז על המדרגה הוא זינק לי על הרגל ונשך אותי. זה כאב? זה כאב, זה שרף.
זה צרב. לבסוף סיגלית הצליחה להימלט מהטן והתקשרה לפקח המועצה שתפס אותו ונאלץ לראות בו. לאחר בדיקה התגלה כי הטן אכן היה נגוע בכלבת. יש לציין שטנים בריאים לא נוהגים לנשוך בני אדם, ולכן במקרה של נשיכה קיים חשש כבד להידבקות בנגיף. מה עבר לך בראש? אני חייבת להגיע לבית חולים. זה קצת כמו סרט אימה. כן, זה סרט אימה. לא די שננשכה על ידי טן חולה כלבת, כאן רק החלה דרך החתחתים שעברה. אני רוצה להגיע לבית חולים אפולה כי הוא הכי קרוב, ואז מגיעים חבר'ה שחזרו משם ואומרים לי, אין חיסונים באפולה, לא כדאי לנסוע לאפולה. בבית חולים העמק, באזור הכי מוכה כלבת, אין חיסונים? אין חיסונים. זה הבית חולים הכי גדול באזור. מרגע שעולה החשד שאדם נדבק בכלבת, השעון מתחיל לתקתק. כאשר מופיעים סימנים קליניים ראשונים, אין אפשרות להינצל מהמחלה והמוות ודאי. לכן, מיד לאחר הנשיכה, חייבים לקבל חיסון כדי למנוע את התפתחות המחלה. לאחר מכן, הטיפול ממשיך בסדרה של 3 זריקות לאורך תקופה של כמה שבועות בלשכת הבריאות האזורית. דווקא ברגעים הקריטיים האלה, סיגלית מגלה שהחיסונים פשוט אזלו. זה מחדל. משרד הבריאות לא ערוך לזה, לא ערוך לתת הוראות, מה עושים, איך מתנהגים, איך מתייחסים. בסופו של דבר נדרשו להשתמש ביותר חיסונים ממה שציפו, כי לא ציפו להתפרצות כלבת. למה ברגע שפרצה הכלבת לא מילאו את המלאי בבתי החולים? והנושא הזה בעצם מסכן חיים של בני אדם. זו מחלה חשוכת מרפא. בסופו של דבר הופנתה לבית החולים רמב״ם, וגם שם לא היו נהלים ברורים. הגעתי לרמב״ם, סיפור בפני עצמו, אין שום הנחיות, מה עושים במצב כזה? אין תחושה של חירום. את באה, את אומרת, נשך אותי טען עם כלבת, מה הם עושים? הם לא יודעים מה לעשות. הם מפנים אותי לאורתופד. וכמה זמן את צריכה לחכות לאורתופד? בסוף הגיע האורתופד, אחרי שעתיים, שאני יושבת ומדממת. והוא נתן את החיסון? כן. אלא שמלאי החיסונים מחסר הוא רק אחד מתוך שורה של מחדלים. אנחנו מגלים התנהלות כושלת של פעם אחר פעם בהיערכות למצב, וגם כאשר פרצה המחלה, אין קול ואין עונה. פקודת הכלבת קובעת כי הטיפול במחלת הכלבת הוא באחריות השירותים הווטרינריים במשרד החקלאות. מכיוון שרבים מהנשאים של המחלה הם חיות בר, נכנסה לתמונה גם רשות הטבע והגנים, הכפופה לשר להגנת הסביבה. לאירוע אף פקח לא הגיע. ואני הייתי מסתובבת, אפילו שאסור לי, כאילו, להסתובב בקיבוץ עם הנשק ולחפש טטן, או מה שזה לא יהיה, אף פקח לא הגיע. הם דרך אגב מסכימים שזו פשלה שלהם? הם מצביעים אחד על השני, הם עסוקים בלהאשים אחד את השני. למה אתם פסיבים? אנחנו לא פסיבים, אנחנו מאוד אקטיביים. מבחינתנו, העניין הזה של הכלבת הוגדר כאזור בסיכון גבוה. זה מאפשר לנו לנקוט אמצעים כנגד המחלה, אמצעים שנקטנו בהם. אם ננקטו אמצעים, הם ננקטו קצת מאוחר מדי. רק בדצמבר, חודשיים לאחר ההתפרצות, נפגשו לראשונה המשרדים השונים האחראים לנושא הכלבת. שלום לכולם. וגם זה רק אם יקראו לדיון דחוף על ידי ועדת הכלכלה. היום על סדר יומה של הוועדה, התפרצות מחלת הכלבת ברחבי הארץ. עד אותה ישיבה לא היה אפילו שולחן עגול שבו ישבו כל הגורמים לראות איך פותרים את הבעיה. וכל אחד עשה את העבודה כאילו הוא חי לבד. לי ברור שאין שום תחושה של דחיפות. שום לא היה שיתוף פעולה בין הגורמים שצריכים להילחם בכלבת. לא היה שיתוף פעולה. הם הודו בזה בישיבה. אין שיתוף פעולה. נעים משולחן שמתעדכן מדי יום. אין שולחן באופן מסודר שבו אנחנו יכולים להגיד זה שולחן. גם ראשי הרשויות בצפון לא לגמרי מבינים את תוכנית הפעולה של משרד החקלאות. היה פה יישוב גדול שהיה בהסגר בגלל כלבת, ומשרד החקלאות לאור הבעיה הזאת תיקס הצעה והכין תוכנית. מה אומרת התוכנית? אני את התוכנית לא קיבלתי אף פעם. אני יודע שהיא קיים למשרד החקלאות, וכמו כמו תוכניות בכל מיני דברים שקשורים בממשלה, לא הכל מיישמים. אם הכלבת התפרצה בשישי לאוקטובר, איך זה שרק בחמישי לדצמבר, חודשיים אחרי, מוציא שר החקלאות מכתב למנהל השירותים הווטרינריים שלו, ואומר לו, אני מבקש ממך תוך 24 שעות להציג לי תוכנית איך נלחמים בכלבת. אחרי חודשיים שהכלבת משתוללת פה, אתה מוציא מכתב כזה? תותי בלוך, רפתן מנהלל, כועס מאוד. רק בחודש האחרון נדבקו 3 עגלים ברפת שלו בעקבות נשיכות תנים חולי כלבת. ומאז הרפת בסגר. כל העיסוק בדבר הזה הוא כושל, והכל נפל עליי. זאת אומרת, כל הכשל הזה, אני מרגיש שנפל עליי. זה גם נזק כספי לא קטן, העוצר הזה שאני נמצא בו, שגורם לי נזק כלכלי. כאן, רק במשק שלי, 3 מקרים,
מזל שזה לא בני אדם. כדי להבין מה הוביל להתפרצות הכלבת, אנחנו מצטרפות לדוקטור עמית דולב, אקולוג מחוז צפון של רשות הטבע והגנים. עמית לוקח אותנו ליום טיול בין אתרים המועדים לפורענות, החל מאתר קומפוסט ועד בריכת דייג המהווה מקור מזון מפתה לתנים. עבורו מילת הקסם בסיפור הכלבת היא סניטציה, פינוי לא מוסדר של פגרים על ידי חקלאים ואתרי פסולת שונים. מבחינת רשות הטבע והגנים, זהו הגורם המרכזי להתרבות התנים. שם זה עיניים של תן. הבוקר שלנו מתחיל בבור לפינוי פגרים. מסריח פה. למדי. זה נקודה שחקלאי שלמשל יש לו איזשהו פגר של חיה, הוא מגיע, יכול לזרוק את זה כאן, תוכל להסתכל כאן. הדברים האלה לא היו פה לפני, לא ראית את הפח השני, הוא קצת יותר מופלא בעניין הזה. אוי. עכשיו תביני שאת הדבר הזה, תנים מאוד אוהבים. זה משהו נקודתי פרטי של חקלאי שפתח פה? לא, זה מוצא שאין לה הרבה אפשרויות אחרות. ככה היא שמה נקודות לפינוי פסולת. אני חושב שהדבר הנכון הוא להגיע למצב שנקודות כאלה לא יהיו יותר, וככל שאנחנו נצליח שהם לא יהיו, יהיה לנו פחות מסעדות, כי הדבר הזה הוא מסעדה. אני לא יכולה לעמוד פה, הריח הזה עושה לי ממש כאב ראש, אני צריכה ללכת למקום אחר. בעצם הטענה שלך זה שהתנים מגיעים כי יש להם מה לאכול. כן. למה זה קשור לכלבת? כי כלבת היא מחלה תלויית צפיפות. וזה אומר, אם מגיע חיה חולה למקום שיש אוכלוסייה צפופה, היא יכולה להדביק הרבה חיות. לא רק רשות הטבע והגנים, גם במשרד החקלאות מציגים בפנינו את בעיית הסניטציה. מי שזורק פגרים באמת מזמין את התנים אליהם הביתה. הפגרים האלה אמורים להיות מושלכים למקומות מוסדרים שבהם הגישה לחיות הבר תהיה מינימלית עד כדי כך שלא תהיה, ובכך לא יהיה מקורות זמינים לתנים לאכול, וככל הנראה זה ישפיע גם על הקצב גידול של האוכלוסייה שלנו. אבל אנחנו בפארק הירקון לא כל כך מזהים מסביבנו פגרים. תסתכל, אנחנו לא רואים פה כמויות של זבל מסביבנו. האמת נקי. המקום נקי לגמרי. לא רואים זבל מונח על הרצפה, אפילו לא בדל נייר. אני חושב שזה מעוות את המציאות. סניטציה רק הולכת ומשתפרת כל הזמן. היו פה בריכות דגים מאז ומעולם, היו פה שדות וחקלאות מאז ומעולם. ככל שעובר הזמן, המודעות הולכת וגוברת בידי החקלאים, ולכן הסניטציה רק הולכת ומשתפרת. כמות הפרטים והתנים הולכת וגדלה בלי שום קשר. לא זאת הבעיה. לא זה הגורם לכלבת, חד משמעית. כן, הסניטציה זה הפייק ניוז הבא שממציאים אותו פתאום עכשיו. פתאום זה צץ בסוף 2017, תחילת 2018, צץ העניין של סניטציה. גם כמות בעלי החיים לא הכפילה את עצמה בשבועיים האחרונים. וגם המצב הסניטרי של מדינת ישראל לא השתנה לרעה במהלך של 4 חודשים. זה לא קרה. אם הסניטציה היא לא הבעיה, אז מה כן? מדוע בכל זאת יש התרבות כה מסיבית של תנים? בני האדם, אנחנו נכנסנו לטריטוריות של כל החיות כאן בישראל ובכל העולם. הגידול באוכלוסייה שלנו והרחבה של היישובים, אובדן של שטחים פתוחים, בעצם מקרבים את בעלי החיים אלינו. הם אולי במובן מסוים היו רוצים להימנע מאיתנו, אבל אנחנו מתפשטים ומגיעים גם עד אליהם. מדובר בתהליך שנמשך כבר שנים. שטחי הטבע הולכים ומצטמצמים, והתנים, כמו חיות בר אחרות, זולגים לאזורי המחיה שלנו. אנחנו ראינו את הנולד, שראינו שהכמות של התנים היא עוברת את הגבולות. צריך לזכור שאנחנו מדברים על מדינה שלתנים אין אויבים טבעיים בה. אז ברור לאן המצב הזה הולך. ודיברתם עם מישהו, אמרתם למישהו? אמרו לנו, אין תקציב. זאת הייתה התשובה. אין תקציב. התרענו לרשות הטבע והגנים הלאומיים, שלמעשה הם אחראים על חיות הבר במדינת ישראל. התרענו כלפי משרד החקלאות, שהוא אחראי על בעיית הכלבת. יש פה מספר גופים שונים. אתה אבל... רץ ממשרד למשרד, יש לי כלבת, לא תצילו? אין מי שמתכלל את כל הבעיה הזאת ואומר לרשות, אתם תעשו את העבודה שלכם, ומשרד החקלאות בוא תעשה את העבודה שלך, והרשויות המקומיות תעשו את העבודה שלכם, והמשקים החקלאים תדאגו לפנות את בעלי החיים שלכם בצורה מסודרת. אין מי שמתכלל את הדבר הזה. יושבים במשרדים ומחכים שהמצב יחמיר הלאה והלאה. האוכלוסייה של התנים גדלה לאורך שנים או שגדלה בתקופה האחרונה? הסיטואציה שהייתה פה אוכלוסייה גדולה מדי, הייתה מוכרת וידועה עוד לפני שהתפרצה פה הכלבת בחודשים האחרונים. אז למה לא טיפלו בבעיה עוד קודם? לשאלה שלא תמיד יש לי את כל התשובות לתת. התרבות של תנים, הם יודעים את הדבר הזה. זה הרי לא סוד שהתנים מתרבים בקצב גדול. החקלאים מדווחים את זה, הרשויות המקומיות דיווחו את זה, אני דיווחתי את זה. אבל מה אתה רוצה, שהם יהרגו תנים? יש הרבה אפשרויות לצמצם את ההתרבות שלהם. סניטציה היא חלק מהסיפור. מניעת התרבות כימית היא חלק מהסיפור. עיקור וסירוס זה חלק מהסיפור.
יש הרבה דברים שאפשר לעשות. הדבר היחידי שלא נכון לעשות זה לא לעשות שום דבר, שזה מה שקורה. מכת הכלבת הנוכחית היא לא הפעם הראשונה שהמחלה מתפרצת בישראל. אי שם, בשנות ה-90, פקד את המדינה גל של כלבת שמקורו בשואלים וכלבי בר וגרם למותם של 3 אנשים. בעקבות זאת יצא לדרך פרויקט משותף של משרד החקלאות ורשות הטבע והגנים לחיסון חיות הבר. הכירו את הנשק הסודי למלחמה בכלבת. רגע, זה המטוס? זה המטוס שאנחנו מטילים בו את הפיתיונות. תקשיב, האוטו שלי יותר גדול מזה, זה מלחיץ אותי. הנה, זה הפיתיון. החיה אוכלת את זה ויחד עם זה את החיסון. כמה כאלה יש לנו היום על הטיסה? כמה נחלק? 3,600 פיתיונות. תגידו עליי דברים טובים. פרויקט של פיתיונות חיסונים שנזרקים מהאוויר יצא לדרך בפריסה ארצית בשנת 2001 בכל רחבי הארץ ובעיקר במקומות המועדים. חיות הבר אוכלות את הפיתיון וכך הן מתחסנות. כמה חיסונים, פיתיונות, אנחנו מפזרים בשנה? אנחנו מפזרים סדר גודל שבין 350 ל-500 אלף תרכיבים בשנה. דוקטור רוני קינג, הווטרינר הראשי של רשות הטבע והגנים, גאה בפרויקט שהיה ממייסדיו, מיזם שהפך להצלחה מסחררת ואכן בלם את הכלבת. הייתה התפרצות גדולה בשואלים שאותה הצלחנו להדביר בתחילת הפרויקט. אבל את ההתפרצות הנוכחית לא הצליחו למנוע. אין ספק שההתפרצות הזאת די שוקית בשבילנו, כי זה עוצמה שאנחנו לא ראינו. אז מה קרה השנה שהחיסון לא עבד והתפרצה מחלת הכלבת? בשביל זה צריך לחזור לסוף שנת 2015. פרויקט החיסונים הזה היה כה יעיל, שלפתע במשרד החקלאות הגיעו למסקנה שאין סיכון שהכלבת תפרוץ שוב, והחליטו לסגור את השלטר על הפרויקט, דווקא כשכולם מתריעים על התרבות אדירה של תנים בכל רחבי הארץ. מה קורה ב-2015? כמות החיסונים ירדה באופן פלאים. למה? למה באמת? אנחנו מנסים להבין למה. טוב, השאלה למה דווקא עכשיו סגרו את השלטר נשארה מהדהדת. אני חייבת להגיד לך שלי זה נראה כמו החלטה שרירותית לחלוטין של שר החקלאות. אני חושבת שהוא לא חשב על זה לעומק ופשוט לקח הימור על החיים של כולנו. אולי הוא חשב שאף אחד לא ישים לב שהתקציבים לחיסונים פשוט נחתכו. איכשהו שמים לב עכשיו לגמרי. טוב, אנחנו עוד מעט ננסה כשנחזור לענות על השאלה הזאת. הפסקה קצרה ומיד אחריה. המציאו מערכת של ניטור סיכונים והגיעו למסקנה שאין בעיה בכלל. מדוע קוצץ משמעותית תקציב החיסון מפני כלבת? אנחנו לא נשקיע מאמצים ואנרגיה במקומות שלא צריך אותם. היה עניין לנסות להכניס עוד פיתיון? ולמה הוכנס חיסון כלבת שנמצא לא יעיל בבדיקות משרד החקלאות? היא מאושרת לשימוש תוך כדי זה שעושים לה מבחנים חוזרים. מה קורה עם חיות הבית? רק מזל יפריד בינינו לבין האסון הבא. וכיצד ניתן להתגונן מפני המחלה? גם כשיודעים שהם לא מחסנים כלבת, לא עושים עם זה שום דבר. זה מטורף. נכון. כבר חוזרות. התוכנית משודרת בחסות. מולר פרוק, בטעם מנגו נפלא. רק 0.9% שומן? מולר, תודה לטבע. גרין, out is in. גרין, ריהוט גן, עוצר נשימה. גרין. נשכח את זה, היא אמרה, קוראים לזה על הרצף, האוטיסטי. אני אחרי 5 דקות כבר הבנתי את העניין. אני לא. אני יכול להיות שם בשבילו, אני לא יכול להיות שם בשבילו. אנחנו בעצם צריכים לחרוץ גורל של ילד. זה שוק. זאת החלטה הרת גורל. אני אפחד שנאבד את כל מה שהשגנו. זה קשה, זה קשה. מה אני אמורה לעשות? כאילו, מה אני אמורה לעשות? ההחלטה עם מירי נבו ואלי אינדיס. עונה חדשה, מחר אחרי החדשות, בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. מישהו דיבר. יותר מדי לקוחות רוצים לדעת כמה תחינה גולמית אנחנו שמים בחוץ. זה אחלה. יש להם 20, 30 ו-40% תחינה גולמית. עבודה יפה אחרי זה. חדש מאחלה. חומוס עשיר ב-20, 30 או 40% תחינה גולמית. אחלה.
your pocket don't mean nothing if you ain't where it is. C'est la vie, c'est the old folks. It goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robonzel. Carolina Lemke, Berlin. קולקציה פיג'מות קיץ בטכנולוגיה ייחודית לשמירה על מגע נעים. עכשיו ב-40% הנחה. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים בחנויות ובאתר. הפנינג מבצעים ענק בשופרסל. רק בימים שני עד חמישי. רק לחברי המועדון. אלפי מוצרים שבמבצע ב-20% הנחה. לדוגמה, רביעיית נתחי טונה סטארקיסט 160 גרם רק ב-19 שקלים ו-90. קטשופ אוסם 710 עד 750 גרם רק ב-7 שקלים ו-90 ליחידה. וגם, שמן זית קטית שופרסל 750 מיליליטר רק ב-19 שקלים ו-90 ליחידה. שופרסל. ספה נפתחת עם ארגז מצעים ב-990 שקלים. עכשיו, בערוץ הקניות. מזל טוב. אתה צריך לבחור מתנה לרך הנולד. קשה, אין מה להגיד. אבל אתה יודע מה אומרים. ילדים זה שמחה. אבל איזו? אל תהיה ילד. לך על עזריאלי גיפט קארט שכולל את המותגים שכולם אוהבים בקניוני עזריאלי. להיות מאושר. רמי לוי שיווק השקמה, סל קניות זול במדינה. קריים טרים, ירחיים, שוקיים, קוקטייל אוף או כבדי אוף טרים מהמעדניה שבמבצע ב-14 שקלים ו-90 לקילוגרם. סלמון נורווגי כפוש שבמבצע ב-39 שקלים ו-90. בקנייה מרוכזת ביותר מ-100 שקלים. חג שמח מרמי לוי שיווק השקמה, סל קניות זול במדינה. בואי לקינוח, חדר רמבט מפנק, בלוק גרפי, עם נגיעות פורצלן איטלקי. מתכון שלי. ועכשיו הצעה משתלמת לעיצוב הבית. משפצים את הבית בנגב ומקבלים ייעוץ והדמיה של מעצב מתנה. נגב. I gotta get out of here. I can feel it. It's magic. Sauvage. A new eau de parfum. Dior. פסח של מבצעים ביינות ביטן. והשבוע, בשר בקר תחום טרי שבמבצע, 2 קילוגרמים, רק ב-59 שקלים ו-90. וגם דג בורי שלם טרי נקי, 2 קילוגרמים, רק ב-59 שקלים ו-90. בקנייה ביותר מ-150 שקלים. פסח שמח. יינות ביטן, מה שטוב בשוק. שבוע מחירות מיוחד על מגוון דגמי מזדה, 9-16 במרס, בכל אולמות התצוגה. מזדה נאו. רוצה אור פנים שנראה בריא למרות זיהום האוויר, האיפור וגירוי מזיפי הזקן? אל דאגה, לניבה יש פתרון. חדש, אורבן סקין, קרם פנים להעצמת הלחות, מואשר באנטי-אוקסידנטים של תה ירוק וב-SPF 20, למראה אור רענן ובריא. עכשיו, במחיר השקה. ניבה. פשוט לחצו על קלין, ורומבה של איירובוט יתחיל לעבוד. שתי מברשות למשטחים שונים ושאיבה עוצמתית, לוחדות ומסירות חלקיקי אבק ופסולת. ללכלוך היומיומי פשוט אין סיכוי. אתם ורומבה מבית איירובוט. Better together. כוכבית 3055. קולטת את המחיר? זה רק... הילה? מצמצת? פספסת. יונדאי i10 אוטומטית עכשיו ב-69,900 שקלים בלבד. אילוש! מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה. טיב טעם, החופש לבחור. חשת, חזית, אבל לא שלחת, לא זכית. אוקיי, תרשום. 1-2-X. עכשיו בווינר, ברצלונה נגד צ'לסי. ייכנס לתחנה, לאתר או לסלולר ותוכל להרוויח. אם לא תשלח, איך תיקח? שבוע מחירות מיוחד על מגוון דגמי מזדה, 9-16 במרס, בכל אולמות התצוגה. מזדה נאו.
נגד ברלין. Nothing like it, right? Nescafe Taster's Choice. Superior taste. Pleasurable. Unique. But then again, there is one thing which is better than Nescafe Taster's Choice. And that is, well, more Nescafe Taster's Choice. עכשיו במארז חגיגי ברשתות נבחרות. It all starts with a Nescafe Taster's Choice. Say Sabon. חדש מסבון, קולקציית האביב. סבון, לסבונג'רי. בחג הזה חוגגים עם כל הפמיליה. ממחר ולארבעה ימים בלבד. מחירה מוקדמת במשביר לצרכן. למחזיקי כרטיס אשראי פמילי ומצטרפים חדשים. ועכשיו, על הכל בו שבמבצע, עוד 18% הנחה על היתרה. נוסף על ההנחות הקיימות. המשביר לצרכן. הלב שלו הגיע לצדר סוף החיים של הבטריה. אנחנו לא עושים השתלת לב בטווח של שבועות בודדים, הוא לא יסוד איתו. אני איתך. אני חתנו. מה זה יכול לקרות היום, מחר? זה יכול לקרות עוד דקה וחצי. חייבים ליצור אותו תורם עכשיו ולהציל אותו. חוזרים לחיים, סדרה חדשה, ראשון אחרי החדשות, בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. התוכנית משודרת בחסות. Green, out is in. גרין, ריהוט גן, עוצר נשימה. גרין. מולר פרופ, בטעם תות נפלא. רק 0.9% שומן? מולר, תודה לטבע. תודה שחזרתם אלינו לעשות חשבון. עד עכשיו ראינו איך תנים מסתובבים בכל מקום, גם במרכזי הערים. אז עכשיו ננסה להבין אילו מחדלים הביאו לכך שחיות הבר, להבדיל משנים קודמות, לא חוסנו והן עלולות להפיץ את מחלת הכלבת, לגרום להתפשטות שלה בכל הארץ. התפרצות הכלבת בשלהי 2017 תפסה את רשויות המדינה לא מוכנות. התרענו לרשות הטבע והגנים הלאומיים שלמעשה הם אחראים על חיות הבר במדינת ישראל. התרענו כלפי משרד החקלאות שהוא אחראי על בעיית הכלבת. למרות ההתראות החוזרות ונשנות של תושבים וראשי רשויות על כך שחיות הבר חודרות ליישובים מיושבים, אמרו לנו אין תקציב, זאת הייתה התשובה. קוצץ משמעותית פרויקט פיזור החיסונים בטבע. כמות החיסונים ירדה באופן פלאים. למה? למה באמת? שר החקלאות ביקש בשקט לבטל את הפרויקט כולו. אך לאחר שפורסם הדבר, נוצר רעש תקשורתי שאילץ את שר החקלאות אורי אריאל לענות על שאלות. לאחרונה נודע שמשרד החקלאות יפסיק לממן את חיסוני הכלבת לחיות בר. האם נכון הדבר? ראשית נראה ששר החקלאות לא ממש בקיא ברמת הסיכון של המחלה הקטלנית. כלבת זו מחלה מסוכנת, קטלנית וחסוכת מרפא. ברשותך אני אתקן, המחלה היא לא חסוכת מרפא, אבל היא קשה מאוד. צריך להגיד שהמחלה הזאת כלבת, כשמתים מן הזה, מוות בייסורים נוראים. לאחר מכן, השר מעביר את האחריות לשותפות נוספות בפרויקט. איננו יכולים כמשרד החקלאות פיתוח הכפר לממן את כל הסכום. לצערנו, משרדי הבריאות והמשרד להגנת הסביבה הפסיקו להשתתף בתקצוב הפרויקט. המשרד בכל מקרה יעמיד סכום של 1.5 מיליון באופן מיידי. במשרד להגנת הסביבה טוענים שהם לא מימנו פעילויות הקשורות לחיסון כלבת, והעניין נמצא באחריות הבלעדית של משרד החקלאות. כך או כך, כנראה שהנושא לא מספיק חשוב כדי להקצות 5 מיליון שקלים מתקציב משרד החקלאות, המונה קרוב ל-2 מיליארד שקלים, למניעת מחלה חסוכת מרפא שהמוות ממנה כרוך ביסורים קשים. אני מכירה את שר החקלאות, אז אני יודעת שמשהו נורא חשוב לא יודע להרעיד את המערכת. אני יודעת שהוא יודע להיים על שלמות הקואליציה כשמדובר בהתיישבות. מה קרה ב-2015 שהחלטתם על צמצום מספר החיסונים? לא הייתה החלטה על צמצום מספר החיסונים. חיסנו כנגד המחלה. אבל פחות. חיסנו כנגד המחלה. אבל פחות. ועדיין זה לא קרה שום דבר בשנים האלה. שני, הדוקטור גרזי, מה קרה ב-2015? הנתון הזה של 2015 כרגע הוא לא רלוונטי לעניין, כי הוא היה ב-2015. למה הוא לא רלוונטי? שנייה, למה הוא לא רלוונטי? הוא לא רלוונטי כי האוכלוסיות מתחסנות ב-2016 ו-2017, ומה שקרה עם חיסון שהיה לפני שנתיים הוא לא רלוונטי להיום. הכלבת לא התפרצה השנה. הכלבת הולכת ומרימה ראש לאורך שנים. בעל חיים שננשך עד שהוא מפתח סימנים של המחלה יכול לקחת, זה לוקח עד 6 חודשים. זה לא כמו וירוס של שפעת שמתפרץ בבת אחת דרך האוויר בין כל בני האדם שנמצאים באזור.
זה מחלה שמתפרצת לאט. השורשים שלה נמצאים שם. זה שעכשיו זה יצא החוצה, זה עכשיו יצא החוצה, זה נכון. בקבלת החלטות שגויה של מנהל השירותים וטרינרים שהיה אז, ושל צמרת משרד החקלאות, באופן ברור. התוצאה של הקיצוץ בתקציב למניעת הכלבת היא חד משמעית, סכנה לבריאות הציבור. להפתעתנו, במשרד החקלאות מודים בפה מלא כי הקיצוץ נובע ממדיניות מחושבת של ניהול סיכונים. הכלבת היא נמצאת ואנחנו מתמודדים איתה. אנחנו לא נשקיע מאמצים ואנרגיה במקומות שלא צריך אותם. לבוא 10 שנים ולזרוק כסף של הציבור סתם בגלל שיהיה משהו שיקרה אולי בעוד X שנים, זה לא לעניין וזה לא מקצועי לעשות את זה. ולכן כשיש משבר מתמודדים איתו, כשיש אירוע מתמודדים איתו, וזה מה שעשינו. והמדיניות הזו כמובן מגיעה מלמעלה. שימו לב לתשובתו של השר אורי אריאל לגבי הקיצוץ בתקציב החיסונים. אם תפרוץ חס וחלילה מחלת הכלבת, מי שיישא בתוצאות הכספיות של העניין יהיה משרד האוצר. הבנתם? מבחינת השר אין טעם לבזבז כסף של משרד החקלאות כדי למנוע מחלה שעדיין לא התפרצה, כי אם תתפרץ משרד האוצר ישלם. ואכן הוא שילם. מתוך 14 מיליון שקלים שמשרד החקלאות נאלץ להשקיע בהתמודדות עם התפרצות המחלה, 5 מיליון שקלים הגיעו ממשרד האוצר. המציאו מערכת של ניטור סיכונים, עשו הערכה של ניטור הסיכונים, והגיעו למסקנה שאין בעיה בכלל. פשוט אין בעיה. ואת התוצאה של ניטור הסיכונים שעשו לפני 3 ו-4 שנים, אנחנו רואים עכשיו בשטח. יש לה כתובת, יש שם לניטור הסיכונים האלה, יודעים מי אחראי לדבר הזה, ואני מניח שכשמבקר המדינה או מישהו אחר יחקור את מה שקרה כאן, את הרשלנות המתמשכת הזאת, את המחדלים שקרו פה בשנים האחרונות, ידעו להגיע לאיש שקיבל את ההחלטות שם. מחדלים, בלשון רבים, כי הסיפור שלנו לא נגמר בקיצוץ מכסת החיסונים ב-2015. מסתבר שגם תהליך הבחירה בתרכיב החיסון שנוי במחלוקת. בחירה שנעשתה במסגרת מכרז סגור של משרד החקלאות בסוף אותה שנה. התחלתי לחשף למסמכים ולנתונים שהדליקו לי נורה אדומה בהתנהלות שבטרם התפרצות המחלה, על כך שחיסון שלאורך שנים פשוט נפסל על ידי משרד החקלאות, חיסון שלא עמד לא בתנאי המעבדה ולא בתנאי השטח. בדקנו שני תרכיבים שונים. היה ביניהם הבדל באחד שיש לו יכולת לעמוד בחום, בתנאים גבוהים, שזה מצוין. השני הוא קצת פחות, אבל עדיין היה סביר. אבל כשלקחנו את הפיתיונות עצמם לשדה, נוצר מצב שפיתיון מסוג אחד לא עמד בדרישות שלנו. שמנו אותו בצד, לא עבדנו איתו, עבדנו רק עם פיתיון לאורך כל הזמן של חברת מריאל, כל השנים עבדנו עם אותו פיתיון. ביום בהיר אחד, במכרז די נסתר מעין, חסוי, אותה חברה שנפתלה פעם אחר פעם, פתאום מקבלת את המכרז. מה גם שהתכשיר הזה לא עובד ב-24 מעלות? הכנסתם חיסון חדש שיש ויכוח סביב היעילות שלו, שהוא לא עושה את העבודה כמו הקודמים. מבחינתנו, התרכיבים האלה, שני החיסונים שאנחנו משתמשים בהם לחיסון של חיות בר, הם רשומים באיחוד האירופי. המשמעות של הרישום זה שעומד בכל התקנים המחמירים של האיחוד האירופי. תקנים של האיחוד האירופי זה דבר חשוב, אבל יש מי שטוען שמה שמתאים לאקלים באירופה לא בהכרח מתאים לישראל. החיסון הזה אי אפשר לפזר אותו במעל 20 ומשהו מעלות, ובמדינת ישראל מה לעשות, רוב השנה אנחנו בטמפרטורות של מעל 20 ומשהו מעלות. בקיצור, פה זה לא אירופה. פתאום אנחנו מגלים שלא רק שהיא מאושרת, היא מאושרת לשימוש תוך כדי זה שעושים לה מבחנים חוזרים. זאת אומרת, נכשלת פעם אחת במבחן השדה, השטח, ואז נותנים קצת שיפורים. אז שמוצאים יום נורא קר בשנה, ופתאום הם מצליחים לעבור את מבחן השטח מבחינת הטמפרטורה. היה עניין לנסות להכניס עוד פיתיון? למה? נוסף, כיוון ש... אחד עובד מצוין. לא, לא, לא. מי קימבן לדחוף עוד פיתיון? בדיון שניסה להבין איפה הבעיה ונערך בכנסת בסית פרצות המגפה, עלה הדבר הבא. דוקטור יצחק סמינה, הוא היה אחראי בעצם במבחנים, אבל כך שהם לא עומדים בתקן, או לא כדאי כל כך להשתמש בחיסונים האלו בתנאי השטח שבו נמצאים. העיתונאי משה ליכטמן מגלובס פרסם תחקיר המצביע על בעיה. ב-2015, אותו דוקטור סמינה היה הזה שניהל מגעים ממשרד החקלאות, הפעם מטעם החברה שמשווקת את החיסון השנוי במחלוקת. מי שאחראי בעצם מטעם משרד החקלאות הולך לעבוד בחברה שמספקת את התרכיב הזה. ופתאום הוא עובר את המבחנים. אותו חיסון שנבחר בסופו של דבר במכרז והפך לחיסון העיקרי בו השתמשו כשנתיים, עד דצמבר האחרון. אז הודיע ספקית החיסון כי לא תמשיך לשווקו משום שייצור החיסון נופסק. למה בחרו דווקא את, את התרכיב הזה? למה לא עבדו על תרכיבים אחרים? מה היו השיקולים? אני חושב, לי אין את הכלים לבחון את הדבר הזה, ואני מציע שמבקר המדינה ייכנס לעומקם של דברים. אני יודע שפנו אליו עם העניין הזה, ואני מקווה שהוא יבחן את הדברים בצורה טובה, בין יתר המחדלים שהביאו אותנו למצב הנוכחי.
אבל מחלת הכלבת לא נגמרת בחיות הבר. מתברר שאנחנו חשופים אפילו בתוך הבית. יש בטבע, יש לנו תתנים, ואחרי זה בעצם יש לנו את הכלבים. אם הכלבים היו מחוסנים, הם היו מגנים עלינו בעצם. כלומר, הם היו השורה שמגנה עלינו. כי ברגע שכלב מחוסן ננשך, לא קורה כלום. ברגע שהוא לא מחוסן, הוא גם יקבל את הכלבת, והוא יעביר אותה הלאה. ממה אתה מפחד? אני מפחד ממצב שבו אדם יהיה מגע עם איזושהי חיה שהוא מכיר, כלב או חתול, והוא יחשוב שזה חלק ממשחק הרגיל שלה, שהיא סרטה אותו או נשכה אותו, והוא לא ישייך את זה לזה שאולי חס וחלילה הייתה נגועה בכלבת, ואז הוא לא ילך ויתחסן. אנחנו מפחדים מהילדים שנסרטים מחתול שאף אחד לא יודע שהוא חולה, או כלב שליקק ילד שאף אחד לא יודע שהוא חולה, ומעט דווקא מהאירועים שעוברים בשוליים, מהם אנחנו לא ישנים בלילה. פה נכנסת החשיבות הקריטית בחיסון השנתי של כלבי הבית, אלא שגם כאן נראה שיש אוזלת יד מצד הרשויות. כלב, כל כלב שמוחזק בבית היום חייב להיות מחוסן בכלבת. זה לא קורה. לצערנו הרב אין אכיפה, לא כל בעלי החיים מחוסנים, ומי שלא מחסן גם לא נענש. הכלבייה של מועצה אזורית גלבוע בעומס רב מאז התפרצות הכלבת באזור. דוקטור שי רודריג, הווטרינר האזורי, לוקח אותנו לכלובי ההסגר בהם מוחזקים כלבים נטושים וכלבי בית שבאו במגע עם תנים. כמה מבעלי הכלבים כאן בצפון מחסנים אותם לדעתך? אצלנו במועצה קרוב ל-80% מהכלבים הרשומים מחוסנים בתוקף כנגד כלב. 20% מהרשומים ולא מעט לא מחסנים? זה הרבה. נכון. עכשיו, אתה אומר שבעצם יש גם אחוז נכבד שהם בכלל לא רשומים. לצערי, הכלבים שראינו בחוץ, אלו כלבים שלא רשומים ולא מחוסנים בהחלט. יש הרבה כאלה. בהחלט. זה ממש סכנה. מתוך הכלבים שכן רשומים, קרוב ל-100,000 כלבים לא התחסנו בשנה האחרונה נגד כלבת. זאת בנוסף להערכה של תנו לחיות לחיות, לפיה ישנה מעל 30,000 כלבים משוטטים בישראל. משרד החקלאות מנהל מרשם כלבים, יודע בדיוק בכל יישוב כמה כלבים מחוסנים. יודעים איפה נקודות התורפה, זיהו אותם, אבל לא פועלים שם. ביקשתי ממשרד החקלאות ללכת ולחסן שם כלבים בחינם, לעשות מבצע גדול. עלות תרכיב כזה היא שקלים בודדים, שקלים בודדים. אם היו מחסנים שם כמה עשרות אלפי כלבים במשך השנים האלה, היו מקבלים מערכת חיסונית טובה, אזורית טובה, שמגינה על התושבים. לי יש כלב בבית, אוקיי? מגיע תור החיסון, שולחים לי שוב ושוב הודעות. באיזה עיר את? תל אביב. בתל אביב שולחים לך הודעות, מתקשרים אלייך, אבל את יודעת שבאזור הצפון, איפה שמשתוללת הכלבת, לא מתקשרים לאנשים, גם לא שולחים להם הודעות. וגם כשיודעים שהם לא מחסנים כלבת, לא עושים עם זה שום דבר. אין אכיפה, אין הודעות, אין שום דבר. יש מועצות ואפילו ערים בסביבה שלנו שיש שם וטרינר בחצי משרה ופקח ב-10% משרה. אז איזה סוג של אכיפה את מצפה שיש? ואם המדינה רוצה להיות ערוכה ולמנוע התפרצויות של מגפות כאלה, היא צריכה לתרוח, לסבסד את המועצות האלה. אבל הבעיה לא נגמרת בכלבים. גם חתולים יכולים להיות גורם שמעביר את המחלה. אדם שמחזיק חתול בבית לא מחויב לחסן אותו היום. לא מחויב לחסן בכלבת. זה מטורף. נכון, ועובדה שעכשיו היו גם שני מקרים של חתולים שהיו חלו בכלבת בגן הנר. כלומר, היו לנו מקרים של כלבת בחתולים. ומה לגבי חתולי הרחוב המשוטטים? כאן סכנת ההידבקות גדולה יותר. אלא שחיסוני כלבת עבור חתולי רחוב נעשים רק במסגרת מבצעי עיקור וסירוס, הנתונים לשיקול הדעת של העיריות והמועצות המקומיות. כלומר, המדינה לא מחייבת. התוצאה, רק 36% מהרשויות המקומיות חיסנו ב-2017 חתולי רחוב. ועדיין חשוב לציין שמחלת הכלבת עוברת בעיקר דרך תנים וכלבים. אם כל הכלבים במדינה היו מחוסנים וכל התנים היו מחוסנים, המחלה לא הייתה יכולה להתפשט פה. זה לא היה יוצא משליטה. בצפון הדברים יצאו משליטה והתחושות שם קשות. אני לא מבין למה מחכים. המרחק בין מצב שבקר חולה בכלבת לבין בן אדם שימות פה מכלבת הוא כזה קטן. יש פה כבר עשרות, עוברים את 100 מקרים. הפריפריה לא מעניינת את מדינת ישראל. עד שזה לא יגיע לתל אביב, כנראה שלא יעשו כלום. לצערנו גילינו שפשוט עד שזה לא יגיע למרכז, אז כנראה המדינה לא תתעורר.
אנחנו חושבים שתושבים שלנו ובריאותם חשובה לא פחות מבריאותם של תושבים במרכז, ולכן אנחנו זועקים כבר 3 חודשים לעזרה. דברים צריכים להיות מטופלים גם כאשר נמצאים בפריפריה הצפונית או הדרומית. האדישות הזו בעצם מחלקת אותנו כתושבי המדינה לאלו שליבנו עליהם ולאלו שהם פחות מעניינים, והתחושה הזו של התושבים היא תחושה שקשה מאוד לעמוד בה. אבל ההזנחה של המדינה בנושא הכלבת היא לא רק בעיה של הצפון. החשש הוא שהמחלה תתפשט למרכז הארץ? אם לא יעשו צעדים דרסטיים, זה עלול לקרות. אם זה יימשך באותה רמה של רשלנות, רק מזל יפריד בינינו לבין האסון הבא. רק מזל. את יודעת, במהלך ההכנה של הפרק הזה צילמנו כלבייה בצפון. יש שם 10 כלבים נטושים. אנשים, בגלל הפחד מכלבת, פשוט זורקים את הכלבים לרחוב, וזה מחמיר לב. ואת יודעת, על הטיפשות שלנו, בני האדם, הכלבים משלמים את המחיר. אם כבר הזכרת את בעלי החיים וחיות המחמד שמשלמות את המחיר, אז זה הזמן להזכיר שבעמוד הפייסבוק שלנו מחכות לכם כל עצות המומחים, איך להגן על חיות המחמד שלכם וגם על עצמכם, וכמובן איך לפעול במקרה שננשכתם או החיות שלכם ננשכו. יוצאות להפסקה קצרה, כבר חוזרות. התוכנית משודרת בחסות מולר פופ, בטעם דובדבה נפלא. רק 0.9% שומן? מולר, תודה לטבע. לא אשכח את היא אמרה, קוראים לזה על הרצף, האוטיסטי. אני אחרי 5 דקות כבר הבנתי את העניין. אני לא. אני יכול להיות שם בשבילו, אני לא יכול להיות שם בשבילו. אנחנו בעצם צריכים לחרוץ גורל של ילד. זה שוק. זאת החלטה להרת גורל. נפחד שנאבד את כל מה שהשגנו. זה קשה, זה קשה. מה אני אמורה לעשות? כאילו, מה אני אמורה לעשות? ההחלטה עם מירי נבו ואלי אינדיס. עונה חדשה, מחר אחרי החדשות, בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. סוזוקי במהדורה כשרה לפסח. מחירים מיוחדים על כל הדגמים. 16 עד 23 במרס. סוזוקי, בחירה חכמה. קרולינה למקה ברלין. עכשיו אחרי שהתככבתי, מרגיש כלוא בבית מיושן. אין פה סטייל ואין פה קלאסה, לא ראוי למאכל אומן. אייס, שדרגי לי את הקאסה. מכל אסון וילון, סרט בשולחן, סלון, פוקיטו מס, מחוספס שזלון. אני מרגיש דוקס, חשמל, לשדרג את הבית זה נכנסים לאייס ומחזירים את הבית הביתה. קל לשדרג את הבית. משיח, מה אתה עושה במדבר? לא משלם על כלום, סמה. אני שבע מלשלם חשבונות, אבל רעב לאוכל וואש. משיח, עם הקואטרו של סלקום תחסוך אלפי שקלים. למה לא אמרתי קודם? בואי תזכיר אותי בפרם. סלקום קואטרו, סלקום טבעי, אינטרנט מהיר, טלפון ביתי ושני קווי סלולה רק ב-215 שקלים לחודש למשך שנה. בסדר? בלת שזבוף, וואי, זה מזל, איזה טעים. להצטרפות סלקום. בפסח הזה יש דגים חצי טריים. ויש דגים של חצי חינם. דגיה, קצבייה, פירות וירקות, מעדניה, אוכל ביתי ועוד המון מחלקות טריות במחירים שאסור לפספס. אמרתם טרי? אמרתם חצי חינם. חג שמח! מזרני נוחות אורתופדיים במחירים חלומיים. עכשיו, בערוץ הקניות. גם הסוזוקי קרוסאובר במחיר מיוחד לפסח. 16 עד 23 במרס. סוזוקי, בחירה חכמה. אני צריך אינטרנט מהיר. רג'ת, כמה עושה גמל לליטר? רג'ת, מה תחזית למחר? עושים נגד הקיצה של שושן ירחו. מי זה רג'ת? רג'ת.com. סלקום קואטרו, סלקום טיווי, אינטרנט מהיר. רגע, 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 מהיר כמה? 200 מגה. לאט, מה? 500 מגה. לא התרשמתי במיוחד. אוקיי, משיח, קבל. חדש בסלקום, ישראל עוברת לאינטרנט ביתי מהיר באמת. סופר פייבר, האינטרנט המהיר בישראל.
אינטרנט ביתי במהירות של עד 1000 מגה. לא יודע, לא נפל. להצטרפות סלקום. תעדכנו את קובץ האקסל שלכם. פורד קוגה, 138,900 שקלים, בשבוע מחירות מיוחד, 9-16 במרס. לא, אין לתאר. זה מה שאתה מביא לי מתנה להיריון, נעל מצ'וקמקת, ועוד רק אחת? מה קרה? יקרה לך שתיים? בלה, צודקת. ברור. במאוחדת תקבלו גם חבילת הריון מוכבת וגם צ'ק הריון ולידת 8,000 שקלים. זאת מתנה מתנה. או, תלמד. נעל. הריון זה מאוחדת. אבא? מצמצת? פספסת? יונדאי i10 אוטומטית עכשיו ב-69,900 שקלים בלבד. אבוש? ללון פרפיום. קאט! במחיר של הללון, הישראלים יכולים לטוס היום ללון בלונדון. מהפכת הטיסות של טראבליסט נמשכת. ייכנסו וגלו מגוון טיסות במחיר בוסם. טראבליסט, כשמשווים לטוס זה כסף קטן. טויוטה ספרינג טיים. מבצע אביב בטויוטה. הנחות, טריידין ומסלולי מימון אטרקטיביים על מגוון דגמי טויוטה. המבצע רק עד יום שישי. טויוטה. פשוט לחצו על קלין, ורומבה של איירובוט יתחיל לעבוד. שתי מברשות למשטחים שונים ושאיבה עוצמתית לוחדות ומסירות חלקיקי אבק ופסולת. ללכלוך היומיומי פשוט אין סיכוי. אתם ורומבה מבית איירובוט. Better together. כוכבית 3055. יקב טפרברג מציג סיפורי יין, עכשיו בקולנוע. אתה יודע שנסעת 160 קילומטר בשעה? איך שעה אם אנחנו בקושי נסענו 10 דקות? עד שהנהגים הגרועים יקבלו את מה שמגיע להם, יצטרפו ל-AIG ותקבלו את מה שמגיע לכם. עד 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. AEG במבצע שמרים את הרף. קונים מדיח כלים קומפורט ליפט של AEG ומקבלים סט צלחות יוקרתי של גולף אנד קו מתנה. מדיחי קומפורט ליפט המהפכניים של AEG. טויוטה ספרינג טיים. מבצע אביב בטויוטה. הנחות, טריידין ומסלולי מימון אטרקטיביים על מגוון דגמי טויוטה. המבצע רק עד יום שישי. טויוטה. תעדכנו את קובץ האקסל שלכם. פורד קוגה, 138,900 שקלים, בשבוע מחירות מיוחד, 9-16 במרס. סמסונג עושה לכם חג שמח. קולקציית הטלוויזיות המתקדמות של סמסונג, לחוויית צפייה מושלמת, בחנויות האופנה, החשמל. ווקה פיפל בישראל. אחרי שסחפו 35 מדינות ברחבי העולם ועם יותר משני מיליון צופים, הווקה פיפל חוזרים לישראל. מוכנים לחוויה מוזיקלית מעולם אחר? לכרטיסים איבנטים, כוכבית 90-66. הנוסע הממוצע מבקר בשישה אתרי אינטרנט לפני שהוא מזמין מלון. אני מבין את זה לגמרי. אנחנו רוצים לוודא שנשיג את העסקה הטובה ביותר. אבל למה רק שישה, כשיש עוד כל כך הרבה? בפעם הבאה, לפני שתזמינו, בדקו בטריווגו. טריווגו משווה מחירים עדכניים בין יותר מ-200 אתרי אינטרנט, כדי לוודא שתמצאו את המלון האידיאלי בעבורכם, במחיר הטוב ביותר. מלון טריווגו. עכשיו בסופר פארם, מגוון משקפי שמש רייבן, החל מ-299 שקלים. כן, החל מ-299 שקלים בלבד, ביבוא מקביל. טוב שיש אופטיקה בסופר פארם. טיק. אסי לוי, יוסי נרשק, אלון נוימן, דלי שרון. סיפורי יין, עכשיו בקולנוע. כשאני עוברת ליד אוכל, אני משמינה ממנו. וזה לא יכול להיות, כי רוב האוכל שאני רואה בעיניים זה סלב וחסה. אני יכולה לאכול כדורי שוקולד. גלידת שמנת שקלתי 85, והיום פחות מ-70. אילו מחלות אפשר למנוע? פרקינסון, אוטיזם, HIV. החיידקים נעלים אותנו. אם אנחנו נזין אותם במה שהם אוהבים, הם גומלים לנו חזרה. ישנם כאלה שמלאו אחגון דיאטת הזהב שלהם. הכל בהתאם למה שהחיידקים שלנו אוהבים. ברגע שאתה תצוד את החיידק שגורם להשמנה... השימוש החדשני בחיידקים ישנה את ארון התרופות שלנו. המשמעות של זה יכולה להיות אדירה.
יהיה לנו כדורי עושר. חיידקי עושר. אפקט החיידק, סרטו של גיא זוהר, שני אחרי החדשות בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. תודה שחזרתם אלינו לעשות חשבון. הכלבת היא מחלה קשה, אך כן ניתן להתגונן ולהישמר מפניה. הנה העצות איך להימנע מנשיכות ומהו הטיפול המיידי במידה וננשכתם. ראשית, הימנעו ממגע עם חיות בר, עם כלבים וחתולים משוטטים. ודאו כי חיות המחמד איתם אתם באים במגע, חוסנו. אם אתם נוסעים לטיול בצפון, אל תיקחו איתכם את הכלב ואל תאמצו כלב מהצפון ללא הסגר מקדים. שימו לב לחיות בית, אם הן משנות את ההתנהגות שלהם, תפנו ישר לשירות הווטרינרי העירוני. בדקו שחיית המחמד שלכם מחוסנת על פי החוק נגד כלבת. חיסון ראשון יש לעשות בגיל 3 חודשים, לאחר מכן יש לחזור עליו בכל שנה. הקפידו על כך. אם הייתם עדים לתקיפות ונשיכות בין בעלי חיים, או הבחנתם בסימני נשיכה בבעלי חיים השייכים לכם או לאחרים, יש לעדכן מיידית את השירות הווטרינרי העירוני. במידה ואתם ננשכתם, הטיפול המקומי הוא חשוב ביותר, מטרתו להרחיק את הרוק של בעלי החיים, בעל החיים הפוגע, ולנטרל אותו. יש לשטוף באופן יסודי ובהקדם האפשרי את כל האזור שנחשף על ידי מים, זורמים וסבון. יש לבצע את הטיפול הזה אפילו אם עברו מספר שעות מהנשיכה, זה עדיין משפיע. יש גם לחטא את האזור על ידי אלכוהול רפואי או תמיסת יוד. במקרה של פגיעה או מגע עם בעל חיים החשוד כנגוע בכלבת, יש לפנות ללשכת הבריאות הקרובה לביתכם, להמשך טיפול והערכת הצורך בחיסון. יש לעשות את זה גם לאחר שעות הפעילות. אם הלשכה כבר סגורה, לכו למיון. עד כאן מדד עושות חשבון, וכעת לתגובות. ממשרד החקלאות נמסר בתגובה. משרד החקלאות ממשיך לפעול לצמצום התפשטות מחלת הכלבת. במסגרת זו ובמקביל לפעילות השוטפת למניעת המחלה, מחלק המשרד חינם לציבור תרכיבים נגד כלבת באזור ההתפרצות. בנוסף, המשרד תקצב את הרשויות המקומיות באזור העמקים בלמעלה מ4.5 מיליון שקלים, עבור שכירת רופא וטרינר, פקח, רכב לצרכי עבודה והתקשרות עם לוחת כלבים. תקציב זה יסייע גם בהעלאת אחוז בעלי החיים המחוסנים וכתוצאה מכך להפחתת מספר מקרי הכלבת. כחלק מפעילותם, הצוותים יעברו ביישובים שבאזור במטרה לחסן את הכלבים והחתולים שאינם מחוסנים כנגד מחלת הכלבת. בנוסף, תוגברו הצוותים הווטרינריים והמשרד מעביר תרכיבים לחיסון חתולי רחוב וחתולי בית ללא עלות לרשויות המקומיות, וכן תרכיבים לחיסון נדרי הבקר. לצד מתן חיסוני דחף וחיסונים חוזרים לכלבים שכבר מחוסנים להגברת אפקטיביות החיסון. במקביל, בוצע הכפלת כמות הפתיונות המכילים תרכיבים לחיסון אוראלי. יודגש, התרכיבים עברו את הבדיקות הנדרשות, לרבות בדיקות התאמה לתנאי האקלים בישראל. המשרד ממשיך ומדגיש את החשיבות בחיסון בעלי החיים וקורא לציבור לחסן את בעלי החיים שברשותם. החיסון מהווה מעין תעודת ביטוח למניעת התפשטות המחלה ושומר על בעלי החיים והמשפחה מפניה. מרשות הטבע והגנים נמסר בתגובה. משרד החקלאות הוא הגוף הרגולטורי האחראי על מניעת מחלת הכלבת, ובתוך כך מוציא הנחיות לריסון המחלה, לטיפול בה ולתקצובה. רשות הטבע והגנים מעורבת במאבק להתפשטותה בשל הפצת המחלה על ידי תנים השנה, ופועלת לדילול רחב של היקף אוכלוסיית התנים. פוזרו 450 אלף חיסונים לצד טיפול אחר כל התנהגות חשודה של חיות בר בקרבת יישובים. הדרך להגביל את התפשטות המחלה הינה שיתוף פעולה של כל המשרדים לטיפול בסניטציה וצמצום מקורות המזון. סירוס ועיקור חיות בר אינו מיושם בעולם, והשפעתו על אוכלוסיית חיות הבר אינה אפקטיבית. תגובת משרד הבריאות. עם התפרצות התחלואה בכלבת בבעלי חיים בחלק המזרחי של מחוז צפון וריבוי הפניות לבתי החולים, היה פער של מספר שעות אשר בהם לא היה חיסון סביל בבתי החולים. מדובר בפער של מספר שעות בלבד. 4 אנשים לצערנו נאלצו להתנייד. ניתנה הוראה ברורה על ידי רופאת מחוז צפון שלא מניידים מועמדים לחיסון, אלא דואגים שהחיסון יגיע לבית החולים בהקדם. יודגש כי אין מחסור של חיסונים ברמה הארצית. זהו להפעם, נזכיר לכם שבעמוד הפייסבוק שלנו מחכות לכם כל העצות של המומחים שלנו על איך להגן על חיות המחמד, וגם על עצמכם, איך לפעול במקרה שהם או אתם ננשכתם. ואנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, הנה הצצה קטנה למה שמחכה לנו. אתה אוהב תחינה? אני מת על תחינה. התחינה במבחן עושות חשבון. זה השיטה שעשו תחינה.